ברוכים הבאים לפוטושופ 6, ואנחנו הולכים להסתכל, what's new, מה התחדש. דבר ראשון, אתם רואים שהצבע כאן נראה אחרת, הצבע נראה עכשיו גוונים אפורים, שחור. אם הצבע עצמו לא נראה לכם, אתם יכולים תמיד לבוא ל-edit, preference, כאן ללכת ל-interface, ויש לכם כאן את כל אותם צבעים שאתם יכולים, החל מהצבע הזה, שכמו בגרסה CS5 ומטה, וצבעים נוספים. אני ככה מדי פעם יחליף את הצבע לכל מיני אפשרויות. כאן אתה רוצה את המסגרת, ואתה יכול לבחור איזה מסגרת אתה רוצה. Dark Gray, או אם אתה רוצה Medium Gray, כאן רואים את זה שונה מהצבע החיצוני. או להגיד לו Default, ואז זה כמו החיצוני עצמו. גם את הבורדר, אם אתה רוצה בורדר של Line Shadow, או של שורה. יפה, יש לך Full Screen with Menu, מה אתה היית רוצה. אז גם כאן יש אפשרויות, כאשר גם אתם יכולים להיכנס לקסטום ולהגדיר לכם צבעים שלכם. אז אנחנו נלך על האפשרות הזאת, האפורה הזאת. יפה. אפשרות אחרת שהייתי רוצה לראות, זה כאן כל אותם סרגלי כלים. כמו מקודם, אני יכול להציג בשתי עמודות או בשורה אחת, ובהחלט תוכלו לראות כאן תוך כדי שיטוט, כל מיני, הנה כאן פרספקטיבה, וכל מיני אייקונים נוספים של 3 Dimension ועוד ועוד, שהתווספו לגרסה החדשה. התפריטים, חלקם זהים, חלקם שונים, אתם צריכים ככה להיות, להסתכל תוך כדי עבודה. אם בכלל אתם ככה רוצים ללכת לכיוון What's New, לכו כאן, כאן כרגע הוא מראה לי את האסנשיאל, את כל החיוניים. אבל אם אני אבחר מה חדש ב-CS6, אז כל התפריטים עכשיו כאן צובעים בצבע את כל אותם נושאים שעברו שינוי. אז רואים כאן באמת הרבה מאוד דברים, כאן הם לא זמינים חלקם, אבל הם מראים מה What's New. אז הנה כאן יש לנו All Paint וליקוויפיי, אפילו הליקוויפיי הידוע מפעם עבר שינוי חיובי עם כל מיני תוספות. אז במקרה הזה כאן תוכלו לראות תפריטים של 3 Dimension, תפריטים של תנועה ועוד נושאים כאלה ואחרים. בואו נדבר קצת כאן למטה. כאן למטה יש לנו את כל אותם שכבות. אז אני אתן כרגע קצת ככה דיבור, What's New in the שכבות area. באמת יש פה דברים מקסימים, הייתי אפילו אולי חוזר ל-Essential, ומקיש F7 לצפייה בנושא של ה-Layers, כמו שאנחנו מכירים. אז א', אתם רואים שהתפריטים באמת קצת הרבה יותר נעימים לעיניים. כל תפריט כזה אנחנו יכולים להקטין אותו ולהעריך אותו בהתאם לעניין, ובמקרה הזה אני אקח את ה-Layers, אשים אותו פה למעלה, שיהיה לי ככה אפשרות יפה, ואת כל הפאס וה-Channels נוריד למטה. וגם כאן אנחנו ככה נוסיף. אז יש לי כאן איזה עבודה עם לא מעט שכבות. למה כאן ברח לי משהו משום מה? ברח. צריכה להיות פה עוד תמונה. ואני רוצה להראות לכם כל מיני אפשרויות איך אני יכול לטפל בשכבות עצמם. אז יש לנו פה למעלה. מה אתה רוצה לראות? יש פה באמת אפשרויות מקסימות. אני רוצה לראות את כל השכבות מסוג מה. וכאן יש לכם על פי נושאים. זה, יש לכם כאן, כשאני לוחץ כאן, הוא מראה ברשימה הזאת את כל השכבות. והוא גם אומר, משום מה הוא לא אומר לי עכשיו, אבל הוא צריך להגיד מה הוא אמור להראות. הנה, filter for pixel layers, אלה שכבות של פיקסלים. אני מבטל, רואה את הכל. יש לנו כאן שכבות של adjustment, של התאמות. כל מיני התאמות שביצעתי על התוכנה, ואם אני אסתיר ויראה לכם, אתם רואים, התאמה של ה-levels, של הרמות צבע ועוד התאמה נוספת, ועוד אחת וכן הלאה. יש שכבות טקסט, אני רוצה לתקן את הטקסטים, ואני הולך לאיבוד מכוח ה-1000, אין צוב שכבות, אין בעיה, תראה לי רק טקסט, והנה כאן. והיום התמיכה בעברית, כבר תמיכה טובה, אין שום בעיה, כבר אני אגיד מילה לגבי זה. והנה כאן, תקל המרובעת, אני נותן כאן, ואני כבר נמצא כאן בשכבה הנכונה, ואפשר לתקן, להזיז, לשכפל, כרצונכם. אז זה האפשרויות האלה כאן, זה שאני יכול להציג, יש לנו כאן shape layers, יש כאן נושא של smart, של אובייקטים חכמים וכו'. אני יכול לסלק את האפשרות הזאת או להציגה. אז ראינו בקיינד יש את זה, על פי שמות עכשיו. באמת יש לא מעט עבודות שאנחנו מייצרים פתאום גם 50-60 שכבות. אולי לא, אבל יש הרבה. בוא נראה כאן בימבה. אז אני מחפש את כל השכבות שהמילה בימבה. אני עומד כאן ואני כותב. מספיק בית יוד. כבר אני רואה כאן את השכבות שהאותיות בית יוד בתוכם. ואז אני יכול להסתיר אם אני מחפש. אוקיי? למשל כאן נראה 37. אני רוצה לתקן. אין שום בעיה, כותב 37. מיד השכבה הנכונה היא פה, ואני יכול לתקן בלי... מדהים, באמת, אופציה חבל על הזמן. ואם אני כרגע עובר לאפשרות אחרת,
אז הוא מסלק, ואני חוזר לנאם, הוא זוכר את ה-37 מקודם. מחקתי. יש לי כאן על פי אפקטים, איזה אפקט אתה מחפש שביצעת, אם זה בבל, אם זה סטרוק, אם זה אינר גלו, במידה בהגדרתם, בהחלט אופציה יפה. מוד, גם זה מעניין מאוד, כל מיני מוד שעשיתם על שכבות, אם הפעלתם בשכבות עצמם כאן, נגעתם בשכבה מסוימת, והפעלתם לדארקר או דיזול וכל מיני כאלה, לייטן, אז אתם יכולים להציג רק את אלה השכבות אשר עברו את המוד המסוים. ויש נושא של תכונות, של אטריביוט, כל אותם אטריביוט. בוא נראה, למשל תכונה של שכבה, שכבה ריקה. יש לי כאן כמה שכבות שהתפלקו לי כשכבות ריקות. בוא נראה את הכל. visible, איפה שכבה ריקה? זאת למשל, לא עשיתי בה כלום. זאת, לא עשיתי בה כלום. אז תראה לי את כל השכבות הריקות, האמפטי. הנה שתי אלה. אני יכול לסמן אותם, את זאת, שיפט את זאת, ואת שתיהם ביחד, לזרוק לפח. הופ, וסילקנו את כל האמפטי. כרגע תראה לי את כל ה-visibles. אתם שמים לב שגם יש פה צבעים. יש פה עוד כל מיני, אני לא אלעית אתכם בכל אפשרויות. יש פה צבעים. אז אני יכול לעמוד על שכבה מסוימת, ימין ועכבר, ולתת לו צבע. נניח אורנג'. אני יכול לסמן סדרה של שכבות בעזרת קונטרול. לא, קונטרול כרגע מסתיר אותם. בוא נגיד כאן, תראה לי את כל ה-visibles, ו... באמת כמה שכבות ככה ברחו לי כאן, אז בואו תראו רק מה קרה. שאני מסתיר, אז השכבות לא נראות. אבל כאן, באפשרות, במוד, היה לי כאן רק visible, לא במוד, באטריביות, בתכונות, היה לי רק visible. אז כל מה שכאן סולק העין, כאילו נמחקה השכבה. פשוט תקפידו, במקרה כזה, אתם רוצים או רק את האלה שאתם לא, אבל יכולים להגיד לו. יש לי גם אפשרות שאומרת unvisible, not visible. אז כל אלה, אני יכול להחזיר אותם בצורה כזאת, חזרה למצב תצוגה. יש לי כאן נושא של צבעים. או, זוכרים? דיברנו מקודם על צבעים. איזה צבע? עכשיו אני רוצה להגיד קצת לגבי הצבעים האלה. אז כאן אתם ראינו מקודם שאני יכול לסמן צבע. אני יכול בעזרת קונטרול לסמן כמה שכבות. הנה כאן קונטרול, ואני מסמן שכבות מסוימות שאני יודע שאני רוצה. ועכשיו לשכבות האלה אני אבוא לכאן, ימין ועכבר, ויתן עם צבע למשל בלו. אז א', אני יכול לתת סדרה של תכונות למספר שכבות. למשל אופסיטי. גם זה, אני נותן לכמה שכבות שסימנתי, וכל השכבות האלה במכה אחת, כל האפקט, הנושא של האופסיטי שלהם, השקיפות, ניתנה למכה אחת. תכונה מעניינת, לא הייתה בעבר. אז הקטע הזה כאן של השליטה על השכבות, באמת חבל על הזמן, ואני רוצה לקשר בין ארבעת השכבות, יש לי כאן את הלינק למטה, והנה כל השכבות כרגע מקושרות, וכו' וכו'. אז אופציה נהדרת, ממליץ ככה להכיר וליהנות. וההתלהבות גדולה, יש כאן המון אפשרויות, בגלל זה אנחנו כאן יצרנו דיסק הדרכה גדול וגדוש, מאחל לכם הנאה, ותעברו ככה על כל הדברים, ותמיד לשירותכם, הטלפונים, האימיילים רשומים לכם, תיצרו קשר, אשמח לעזור.